לאחר המבצע הצבאי בג'נין, בו חוסלו 9 מחבלים וגל הטרור האלים. כתבנו הלל ביטון רוזן, אתה כעת עם המספרים על התקופה האחרונה ביהודה ושומרון. כן, מגי, אז בעצם מה שעכשיו אנחנו מפרסמים זה את מספרי הטרור מרביעי, יממה לפני המבצע בג'נין, שהגיע בבוקר שלמחרת, ועד רביעי האחרון, ובואי באמת נראה. אנחנו מדברים על 98 פיגועי זריקות אבנים, על 14 אירועי ירי, על 10 בקבוקי תבערה, על פיגוע אחד מטען, אחד דקירה, וגם מספר נוסף ששווה לשים לב אליו, 33 אירועים המוגדרים פשיעה לאומנית על ידי מחוז שי במשטרה. ובאמת עכשיו אנחנו צריכים להסתכל על האירוע המאוד מאוד אלים הזה, על שבוע באיו"ש שלווה גם בהמון פיגועים וגם בפשיעה לאומנית. ולמה בעצם אני מדגיש גם את הפשיעה הלאומנית? כי בעצם גורמים שאנחנו מדברים איתם במערכת הביטחון אומרים לנו, קשה מאוד להגיע ולטפל באותם אירועי פח"ע שמגיעים בצד השני, מהצד הערבי, כאשר אנחנו גם צריכים להתמודד עם פשיעה לאומנית. המאמץ שכרוך בללכת ולטפל באירוע של פשיעה לאומנית הוא מאמץ גדול יותר מאשר, לצערנו הרב, כמובן, בפשיעה שמגיעה באירועי טרור בצד הערבי. זה השבוע שחלף. בהמשך, מגי, אנחנו גם נחשוף את המספרים על כל חודש ינואר האחרון, נעלים מאוד, שהביא איתו 40 פצועים, 7 נרצחים, בקרוב ל-600 אירועי טרור בכל רחבי ישראל. אבל עד אז, באמת, אלה המספרים של השבוע בלבד שחלף. כן, גל טרור שגם מצליח לגבות את חייהם של אזרחים תמימים. הלל, תודה רבה.